עבודה של שיתוף פעולה, שיש כמה אנשים יושבים במעגל, צריכים להפעיל סנסורים בצורה משותפת כדי להעלות בסיס של נר, ובעצם הוא מדליק משהו. רצינו לדבר על הקטע של עבודה משותפת במטרה אחת, ובעצם יצרנו את הצעצוע החמודה הזאת שיש לה פיצול אישיות. עכשיו, כל אחד מאיתנו הוא אישיות אחרת, ומה שאנחנו עושים זה שאנחנו מפעילים אותה, בעצם מנסים להזיז אותה למטרה בעזרת סאונד. הרעשים. אז אנחנו... משחק אינטראקטיבי של מסירות שנותן לך כלי נגינה חדשני שבאמצעותו אתה יכול לנהל סימפוניה מטורפת במסירות כאלה. למה בן אדם אחד ינגן על פסנתר כשאפשר ששבעה ינגנו על פסנתר? אולי מיליארד. שכשלחיצה על הצינורות האלה תגרום לעלייה של מפלס המים בצינור המרכזי, בתוכו יהיו שני חיישנים שיסגרו מעגל, אחד און, מעליו אוף, ככה שרק לחיצה מדויקת שתעלה את מפלס המים תפעיל מוזיקה, תסגור מעגל ותפעיל צלילות. הנה פה. יצאנו מהרעיון של איזושהי מיומנות שעושה איזשהו פידבק מפתיע. המיומנות שבסוף בחרנו היא מיומנות של הפעלה, קואורדינציה של שתי הידיים. עשינו סוג של פויזים, באחד מהפויז, בפויז אחד יש רמקול שקולט בעצם, מיקרופון שקולט את הסיבוב, ובפויז השני יש לנו סוויץ' שבעצם כשמסובבים אותו הוא נפעל, ככה שאתה חייב להפעיל את שני הידיים. גדול.